הרמה במערכת הבריאות בישראל נחשבת גבוהה, אבל זה לא אומר כמובן שהיא נקייה מטעויות. הבעיה היא שהמערכת עושה מאמץ לא קטן כדי לחפות על הטעויות הללו. כך לדוגמה, בתי החולים לא ממהרים למסור לנו את התיקים הרפואיים המלאים שלנו, למרות שהם שייכים קודם כל לחולה עצמו. האם זה מכוון? האם יש כאן שיטה? האם זו תגובה? שלום לעיתונאי משה רונן, ידיעות אחרונות, מחבר הספר אתיקה עיתונאית, ושלום לעורך הדין אביחי דר, מומחה לרשלנות רפואית. לילה טוב. לילה טוב. ספר לי, מה זאת אומרת? אם אני רוצה לקבל את התיק הרפואי שלי, אני אגש, אני אבקש, יצלמו לי ואני אקבל. זה החוק, זה מגיע לי, זו זכותי. זה חוק זכויות החולה. אבל מסתבר, ועורכי דין מספרים, שכאשר הם פונים בשם לקוחות ומבקשים את התיק, העמוד הרלוונטי, העמוד שעלול לגרום בעיות לבית החולים בתביעה נגדו, או העמוד שיכול לסבך איזה רופא או איזו אחות, פתאום נעלם, איננו. זה לא תמיד, אנחנו לא יודעים כמה פעמים זה קורה, אנחנו לא יודעים אם בכל המקרים עורך הדין מגלה את זה, כי יכול להיות שעורך הדין מקבל את החומר ולא יודע שחסר דף. לא תמיד דף, אומרים, פה חסר דף, זה לא מופיע באיזה כתובים. ואז יכול להיות שלא נעשה צדק. זאת בעצם מה? בית החולים מתגונן. זה טבעי שמערכת תגונן ותגן על עצמה. כמובן, כל אדם וכמובן גם בית חולים יש לו זכות להגנה. מחלקות ניהול הסיכונים, סך הכל זה משהו טוב. זה משהו, אגב, שקם בזכות עורכי הדין שהגישו והתחילו להגיש תביעות רשלנות רפואית. בזכות התביעות האלה כמה יותר בבתי החולים המודעות לבטיחות המטופל, לשיפור הטיפול, לבניית הקלות בעקבות אותן תביעות. אבל ברגע שניהול הסיכונים הרפואיים לבריאותו של החולה הופך לניהול הסיכונים המשפטיים והגנה בכל מחיר על הכיס של בתי החולים ושל חברות הביטוח של בתי החולים, אז אנחנו נמצאים בבעיה, ואז מתחילה בעצם התופעה של הסתרת מסמכים, העלמת מסמכים, טשטוש, לפעמים במקרים קיצוניים מאוד זה יכול להגיע כדי עבירה פלילית חמורה של זיוף מסמכים, גם מקרים כאלה היו. ולכן חשוב מאוד שעין מקצועית של עורך דין, שבודק את המסמכים, עורך דין כמובן שמומחה ברשלנות רפואית, אבל תראה אז מה אנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים, יכול להיות שדווקא נוכחות של עורכי דין יוצרת סביבת עבודה, ורופאים מתלוננים עליה של משפטיזציה של הרפואה. הרי גם רופא טועה, אבל מתוקף תחום עיסוקו, הטעויות שלו עולות ביוקר, בדרך כלל בפגיעה בבני אדם. אבל מה שאנחנו יוצרים זה סביבה שבה הנאמנות היא פחות ללמידה מטעויות והכרה והודעה בטעויות, אלא יותר לגישה דפנסיבית, רפואה מתגוננת. נכון, זו בעיה גדולה, ומדינות גדולות מאיתנו מנסות לפתור אותה. השאלה היא, האם בכלל יש צורך להוכיח רשלנות רפואית, או אולי כמו בתאונות דרכים, כאשר נגרם נזק צריכים לפצות, אבל זה כבר עניין המחוקק לענות בו. המצב הנוכחי הוא שכדי לקבל פיצוי, צריך המטופל להוכיח שהייתה רשלנות. ואז גם אם הייתה רשלנות, ואם יתגלו דברים, יכול להיות שיהיה גם תיק פלילי נגד רופא שהייתה רשלנות גדולה או אחות. אנחנו עלולים להגיע למצב שבו אנשים לא ירצו לשמש כרופאים. כמו אישי ציבור כמעט, שהם יחושו נרדפים עד כי אינם... אני לא חושב שאנחנו נוכל להגיע למצב הזה. כמעט בכל המקרים אנחנו בסופו של דבר מגישים את התביעות נגד בתי החולים ונגד חברות הביטוח. אף רופא לא נתבע אישית ברוב המקרים, אלא אם כן אין ברירה, מנתח פלסטי פרטי וכדומה. כך שאין לנו עניין, לנו עורכי הדין שעוסקים בתביעות רשלנות רפואית, אין לנו עניין לתלות את הרופאים על העץ. אנחנו יודעים שהרופאים עושים עבודת קודש. רק לדאוג לפיצוי למי שנפגע. פיצוי למי שנפגע, שיטיב את נזקיו, כמה שאפשר, כי שום כסף לא... תשמעו, מה שחדש לי מצד שני, אם אני מדבר בשם הציבור, לפעמים כאשר יש רשלנות גדולה, זאת אומרת, מנתח שעזב את חדר הניתוח באמצע הניתוח, כי הוא מיהר לבית חולים פרטי כדי לעשות את הניתוח הפרטי שלו. אין ביקורת, ההליכים הפליליים לא מתקיימים בכלל, כי הכל נשמע בסוד. כן, כאחד מגן על השני מן הסתם. אני חושבת על ההגנה הזאת שהביאה לעבירה בעצם על החוק, כי החוק אומר שאנחנו הבעלים הרשמיים, אנחנו הציבור, הלקוחות, החולים, הבעלים הרשמיים של הרישומים הללו. שליטה במידע היא כוח. אבל זה שלנו, זה שלי. נכון, אבל הוא נמצא בידי בית החולים, והוא שולט במידע שהוא רכושך. אז איך... אוי, אז איך אני... זה מורכב. המידע התיק הרפואי שלך נמצא בבית החולים. אבל הוא רכוש שלי. אבל הוא רכוש שלך.
אז איך אני מחזירה אותו אליי? יש אפשרות, למשל, לקחת את כל התיקים הרפואיים ולהכניס אותם למאגר אחד, כלל ארצי. אבל אז הבעיה תהיה שכל מיני חוקרים פרטיים ובעיה של פרטיות, שאנשים ינסו להגיע למידע שלך שלא כדין. אבל עדיף לי שיהיה לי כל המידע, יהיה לי איזה דיסק און-קי קטן שעוצר את כל המידע הרפואי, וככה אני יכולה לנדוד ולבחור. יום אחד תאבדי אותו, והנה המידע שלך נמצא בידיים זרות. אז זו החלטה שלי. למה לא להשאיר את זה בעצם החלטה שלנו? אז שוב, גם הדיסק-און הזה בסופו של דבר מגיע מבית החולים. בית החולים בידיו נמצא המידע, החולה המטופל לא יטרח כמובן תוך כדי זה שהוא מאושפז לנהל רישומים רפואיים. ואני מוכרח גם לומר שבתי המשפט מתייחסים די בעוינות לכל הבקשות שלנו, עורכי הדין, לקבל צווים לחיפוש נכסים או לתפיסת חומרי מחשב, מה שאנחנו קוראים לפי תקנות סדר הדין האזרחי. איך אתם עולים? איך אתה מגלה בכלל? איך אתה מגלה שחסר לך מסמך? דרוש ניסיון רב, דרושה התמקצעות, דרוש ידע בנושא הזה של רשומות רפואית. איך אתה עולה? תתאר לי מקרה שבו היה לך ברור שמשהו כאן פישי והצלחת להוכיח את זה. לדוגמה, אם חולה אושפז במשך 21 יום במחלקה לטיפול נמרץ, ואנחנו יודעים, מהמשפחה אנחנו יודעים את זה, מכיוון שאין רישומים, שביום מסוים, בזמן האשפוז, התחילו תופעות אצלו שהחשידו לשבץ מוחי. ובית החולים לא מוצא את המסמכים האלה, זה נעלם מהתיק הממוחשב. דווקא את היום הזה. כל המסמכים מלפני היום הזה קיימים, ואחרי קיימים, זאת אומרת, כשהעדויות של בני המשפחה לא מתיישבות עם המסמוך. נכון. ולפעמים גם אנחנו יודעים ממה מורכב תיק רפואי. הוא צריך להיות מורכב מגיליון רופאים, גיליון אחיות, גיליון חום, גיליון תרופות, גיליון מעבדה, בדיקות דם מסוימות כאלה ואחרות. ומי שיש לו את הניסיון יודע מה צריך להיות בתיק. ולכן בתי החולים בהתחלה עובדים בשיטת מצליח, זה כמעט תמיד קורה, הם עובדים בשיטת מצליח. שולחים בסבב הראשון, כשאנחנו פונים לבקש מהם את החומר, לא את כל החומר, אנחנו רואים מה חסר, פונים אליהם שוב, פעם שנייה, לפעמים אפילו פעם שלישית ויותר, ורק אז אנחנו מוצאים את השורה החסרה, ולפעמים שורה אחת יכולה להיות, בתיקים קשים של נכות קשות, יכולה להיות 7 מיליונים. כן. זאת אומרת, עורך דין פחות מנוסה לא יעלה על זה. חד משמעית, זה עניין של ניסיון ומקצועיות. איך מתקנים את המצב? איך מתקנים? דרך אחת היא שכל מידע רפואי יהיה במאגר מרכזי של המדינה. כן. והמאגר הזה יהיה פתוח באמצעות סיסמה לחולה. כל בדיקה, עשית בדיקת דם, היא נמצאת במאגר המרכזי, ואז אם אתה מגיע לבית חולים אחרי תאונה, מיד על ידי תקתוק תעודת הזהות שלך יוכלו לשאוב את המידע. אבל זו דרך מסוכנת מאוד, מכיוון שמאגר מידע מרכזי צריך להחליט מה משתי האפשרויות. אני מאוד מודה לשניכם על התמונה המטרידה הזו. עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו. אנחנו נתראה בקרוב, אז להתראות רק בינתיים. עדיין שומעים אותנו, זכרו לך מכל המקרים, מקרה אחד ספציפי ככה מטריד במיוחד? יש מקרה ששמעתי עליו הבוקר, מעורכת דין אחרת, על ילד שנולד בבית חולים, היה פג, יום אחרי שהודיעו שהוא יוצא למחרת, ההורים מבחינים שהוא אפור.